כן, שלום לכם דודו. אנחנו עדים כל הזמן לחיבוק העצום של אזרחים, תושבים שמגיעים מכל מיני מקומות בארץ כדי לתמוך בחיילים, להביא להם מתנות וגם מצרכים בסיסיים מאוד אלמנטריים שהם זקוקים להם. איתנו נמצא יצחק טריסטי, אתה הגעת לכאן עם לא מעט מתנדבים שהגיעו לכאן כדי לחלק שוב פעם מתנות לחיילים, וגם מכתבים די מרגשים מילדים מבית שמש. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים פה מגן דוד, מגן דוד. זה ילדה שעשו פעולה בספריית בנימין אתמול, אז הילדים ציירו כל מיני דברים לחיילים. נאמר לנו מאנשים אחרים שהיו פה שהחיילים מאוד מאוד אוהב את הציורים. מאוד רוצים שהילדים יכתבו את שמותם על זה, וגם מספר טלפון שהם יכולים להתקשר ולהודות. אז פה יש לנו מגן דוד אדום, מגן דוד, סליחה, וכפי שאתם רואים, היא כתבה כל מיני דברים מאוד יפים, מחברת את הכל יחד. זאת אומרת, היא לקחת את כל החלקים של העם ומחברת אותם יחד ותומכים בחיילינו. אתם מגיעים לישיבת הסדר, אחת מישיבות ההסדר כאן בסדרות, עם הרבה מאוד מצרכים. אנחנו רואים פה משחות שיניים, תחתונים, גופיות. מה בעיקר החיילים צריכים? אז תראה, עד כמה שאני מבין זה משתנה מעת לעת, אבל כרגע, זאת אומרת, יש פה תחתונים, יש פה גרביים, יש פה שתייה קרה. שתייה קרה זה מאוד חשוב, כי החבר'ה יושבים פה בחוץ בשמש, גרעינים, ולא צריכים ממתקים, כך הבנתי, וגופיות, וכל מיני דברים. מצברים, שמעתי לאחרונה שהם צריכים מצברים, ושמעתי גם כן פנסים וקסדות. וגם כן הם צריכים גם כן לפלאפונים, לטעון את הטלפון. אם אתם שומעים, החיילים זקוקים לפנסים לקסדות ומתנים לפלאפונים, ולאן אתם ממשיכים מכאן? איפה שאפשר להגיע, לכל מקום. אני רק רוצה להגיד שמה שמצחיק אותי, שאנחנו מחכים שתהיה קרה, כל חייל פה אומר תודה. המינימום שבמינימום שאנחנו יכולים לעשות זה לתמוך בחיילינו, שזה זמן מאוד מאוד לא פשוט בשביל כולנו, ושהחיילים שלנו ידעו שעם כל צעד שהם עושים, שיש אלפי אנשים אחריהם, ואנחנו בדיוק הפוך מהאויב ימח שמם. ובעזרת השם, בחיזוק של עם ישראל, אנחנו נתגבר ונעשה סדר פה כמו שלא היה אף פעם, ובעזרת השם עם ישראל חי. אוקיי, תודה לכם, לכל המתנדבים שנמצאים פה ומביאים לחיילים הרבה מאוד אוכל, גופיות, לא ממתקים, אבל גם מצרכים אחרים, כמו ששמענו, פנסים לקסדות, סוללות, בטריות, אפטר שב, דברים אחרים שאולי חסרים, טלק, דברים אחרים שחסרים לחיילים. אז כל הזמן נמשך החיבוק הגדול הזה מצד תושבי מדינת ישראל לחיילים, עד שנראה את הסוף. כן, תודה לך דנה, רק זהירות כמובן שמה בדרום.